שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, אני שמח מאוד שאתם איתנו. בואו לטייל בשומרון ולחזק את בעלי העסקים ששומרים על כולנו. לתמוך באוכלוסיית נשים מדהימה ועל הדרך לחזק את השומרון. כל המקומות הכי טובים שיש מחכים לכם בקישור שמתחת לנגן. אחד הפתרונות המתרוצצים בחלל ככה, זה הפתרון של החמולות. כלומר, איך יתגבש השלטון החדש בעזה, אם נצליח להעיף את החמאס לכל הרוחות, כרגע לא הצלחנו. אם זה יקרה, החמולות ישלטו. אני, במקום שאני אומר את דעתי, אני אשמע את דעתך. תראה, זה מראה שישראל לא לומדת לקחים מההיסטוריה, וזה חמור מאוד. אני, אגב, בערוץ שלכם, לפני חודשיים, משהו כזה, אתם אימתתם אותי עם פרופסור קידר. דוקטור, בינתיים דוקטור, גם טוב, יפה מאוד. אוקיי, דוקטור מוטי קידר. דוקטור מוטי קידר. שהוא אבי הרעיון המודרני של האמירויות, הוא קורא לזה. כן, שזה החמולות. כן. זה רעיון שהוא כבר כמה שנים מציג מקדם. אותו. ואני כבר מאז שהתחיל להציג אותו לפני כמה שנים, אני מתעמת איתו על העניין הזה. כי? ואני אומר שזה לא ישים, לא רק שזה לא ישים ביהודה ושומרון, אלא זה גם לא ישים, בטח שזה לא ישים ברצועת עזה, אבל אני אסביר למה. ואנחנו צריכים ללמוד לקח מההיסטוריה. אנחנו בשנות ה-70 ניסינו לעשות משהו דומה ביהודה ושומרון, עם מה שנקרא אגודות הכפרים, ואנחנו הקמנו ביחד איתם, עם כמה פלסטינים שנחשבו בזמנו למתונים יותר מאשף, הקמנו איתם אגודות כפרים שאמורות היו לנהל את חיי היומיום, את הצרכים של האוכלוסייה, וזה היה נדמה לי רעיון של יגאל כרמון, שהיה אז יועץ ראש הממשלה לענייני טרור, ופרופסור מנחם מילסון, ואנחנו נחלנו כישלון חרוץ בעניין הזה. ובסופו של דבר, אשף נלחם בהם, וגם האוכלוסייה המקומית, והם התפרקו, ובזה נגמר הסיפור שלהם, והם עד היום, אם תחפש בכל ספרי ההיסטוריה, ובגוגל, ואיפה שלא תחפש, תראה שיש עליהם תווית של משתפי פעולה וכו'. אני אומר שאנחנו צריכים לעשות צעדים אחרים, ולא לסמוך על גורמים, שהם משתפי פעולה עם ישראל, וכיוון שזה לא יצליח, אנחנו לא יכולים לתת את רצועת עזה למשתפי פעולה כדי שהם ישלטו בה, זה לא יקרה, הם גם לא יכולים לשלוט בה. עכשיו לגבי החמולות האלה, חלק מהחמולות האלה, למשל חמולה דורמוש בצפון הרצועה, היא בכלל תומכת של דאעש, תומכת של דאעש, והיא הקימה בין היתר את ארגון צבא האסלאם, ג'י של אסלאם בערבית קוראים לזה, וואלה. שהיה לו חלק בחטיפת גלעד שליט. אז נכון שהם מסוכסכים עם החמאס, הם מסוכסכים עם החמאס, יש להם אינטרס, אבל אנחנו לא יכולים לסמוך על חמולות כאלה, יש חמולות אחרות שעוסקות בפשיעה, בגנבות, בשודים, בסמים, השד יודע מה. אנחנו לא יכולים לקחת גורמים כאלה כדי שזה. עכשיו, יש גם, צריך להבין, יש גם תחרות פנימית בין החמולות ויריבויות, ואנחנו לא יכולים להיגרר לעניין הזה, ששם יהיה, אנחנו נצייד אותם בנשק, ומה זה אומר? זה אומר שאנחנו מתחילים להתקפל, כי כנראה שהם מתחילים להבין שהעסק הזה של החמולות, זה קנה קש, אתה לא יכול לסמוך עליו, אז אני קודם כל שמח שזה קורה, ואני מקווה מאוד שתימצא הדרך. אני בכלל אמרתי מלכתחילה שהייתה בעיה הזאת של מי שישלוט, והאמריקאים, הנשיא ביידן אמר לנתניהו, אני רוצה שהרשות הפלסטינית תשלוט ברצועת עזה, ואני מבטיח לך, היא תהיה רשות מחודשת, מה שנקרא revitalized PA, היא תהיה מחודשת, היא תלחם בטרור. אני חושב שנתניהו טעה, הוא היה צריך להגיד לו, אדוני הנשיא, הם לעולם לא השתנו, הם המשיכו תמיד לתמוך בטרור, אבל אני מוכן לנסות לבוא לקראתך, בוא ננסה אותם, בבקשה שיוכיחו שהם באמת נלחמים בטרור, והנה רשימת התנאים שלי, שיפסיקו לשלם משכורות למחבלים, שיפסיקו להסית,
שמערכת החינוך שלהם תשתנה. יוני, כל הדברים האלה, זה מה שהיה צריך לעשות. יוני, הנקודה ברורה. אני מודה לכם שהייתם איתנו, ואני מקווה שהיה לכם מעניין. תודה, שלום ולהתראות. בואו לטייל בשומרון ולחזק את בעלי העסקים ששומרים על כולנו. לתמוך באוכלוסיית נשים מדהימה ועל הדרך לחזק את השומרון. כל המקומות הכי טובים שיש מחכים לכם בקישור שמתחת לנגן.